שלום לכולם, אנחנו מדגימים עכשיו איך מחברים משענת למושב בכיסא גיימינג חברת סיריוס אלקטרוניקה. דבר ראשון, מחברים את המנגנון הרמה למושב בתחתית. מה שחשוב מאוד מאוד, לדאוג שכל הברגים יהיו מחוזקים עד הסוף. רוב הבעיות שיש בתקלות בכיסאות בגלל שלא חיזקו את הברגים עד הסוף. אנחנו לוקחים את המשענת, מניחים את המושב הפוך על איזשהו שולחן, מקום גבוה שיהיה לנו נוח. אנחנו צריכים להשתמש קצת בכוח, מפעילים לחץ על המשענת מאחורה ומצד שני דוחפים את המושב בכדי שהברגים יהיו אחד מול השני. יש לנו פה ארבע חורים וארבע ברגים, שניים מהם הולכים על הפלח, על המנגנון הרמה מלמעלה, ועוד שניים מאחורה. משתמשים בברגים הארוכים יותר שהגיעו בקיט. לאחר מכן באופן ידני מחברים, מחזקים את הברגים אחד אחד עד כמה שניתן עם כל הכוח, ובזה נגמר הסיפור.